סורגים את זה? ההבדל בין תפר X לתפר V. פה אתם יכולים לראות את אותה קערית בדיוק, שנסרגה בשני תפרים שונים. זאת נסרגה עם תפר V, וזאת נסרגה עם תפר X. ההבדל ביניהם הוא שתפר V הוא קצת יותר משוחרר ואלסטי, כי משתמשים בו ביותר חוט, ואז התפרים יוצאים קצת יותר רחבים, ואם מתח הסריגה שלכם לא מספיק חזק, אז יש סיכוי שיהיו לכם רווחים קצת גדולים מדי, ואז חומר מילוי יוכל לזלוג החוצה. לעומת תפר X, שמשתמש בפחות צמר, ולכן התפרים שלו קצת יותר צפופים, ואם מתח הסריגה שלכם הוא לא גבוה, אז זה יכול להיות פתרון מושלם בשבילכם. התפרים נקראים ככה רק בגלל הנראות הסופית של התפר. תפר V נראה כמו V, תפר X נראה כמו X. זה בגדול. אני אוהבת לשלב בין התפרים, יש בובות שאני אסרוג עם תפר X, יש בובות שאני אסרוג עם תפר V. אין נכון או לא נכון, יש רק מה שעובד נכון בשבילכם. בתפר V אני סורגת עם החוט מעל המסרגה. אני נכנסת אל העין, מלפפת את החוט מעל המסרגה, מושכת לולאה, מלפפת פעם נוספת מעל המסרגה, ומושכת. בתפר X החוט נמשך מתחת למסרגה. נכנסת לתפר הבא, מכניסה את החוט מתחת למסרגה, מושכת לולאה, שוב פעם מתחת למסרגה. מקווה שהצלחתי לחדש לכם.